היי נשים, מה קורה בצ'ופ פעם? אני מיכל, היום אני אעשה לכם את הטאג הכוח הנשי. אז בואו נתחיל. כוח נשי בשבילי זה בעצם להיות שלמה עם ההחלטות שלך, להיות עצמאית מבלי צורך בגבר. בעצם כוח נשי זה אומר בלי גברים. אנחנו הבנות צריכות לשלוט במה שאנחנו רוצות, במה שאנחנו צריכות, מבלי להסתמך על הגברים בעצם. כוח נשי זה להיות אחת בשביל השנייה, זה לעזור אחת לשנייה לשתף פעולה. כוח נשי בשבילי זה פשוט להיות חברה. להיות חברה אחת של השנייה. כוח נשי בשבילי זה לכבד. כל אישה צריכה לכבד אישה אחרת, וזה שאנחנו לא מסכימות על אותם הדברים, זה שאנחנו כל אחת אישה שונה, כאילו לא כולנו דומות, וכל אחת אוהבת משהו אחר, כל אחת נראית אחרת. אנחנו צריכות לקבל אחת את השנייה. זה נשמע מאוד מכליל, זה יכול להיות גם תקף, הדברים האלה שאני אומרת יכול להיות גם תקף לגברים, אבל זה משהו שאני חושבת שדווקא מאוד מאוד בולט בנשים. וזה כוח נשי בשבילי. ושגבר אף פעם לא יהיה מה שמפריד בינך לבין החברה הכי טובה שלך. גברים הם לא הסיבה למכות ואלימות. בוא נגדיר את זה ככה. או יותר נכון לריבים וצעקות. הוא פשוט לא שווה להרוס את החברות שלך. את מבינה על מה אני מדברת? העצה הכי טובה שאני יכולה לתת לבנות שרוצות להיות מלאות כוח זה פשוט כנ"ל משהו שתקף לכולם. זה להיות מי שאתן, בכוחות עצמכן. אתן לא צריכות לעזר באיזה גבר חסון או באיזה גבר חכם או באיזה גבר לא יודעת מה כדי לעשות מה שאתן רוצות לעשות וכדי להצליח. עוד משהו זה אל תוותרו על החלום שלכם מפני שמצאתם מישהו שהוא אהבת חייכן ואתן עכשיו כאילו לא יכולות לעזוב אותו. זאת אומרת, אל תבטלו את עצמכן בגלל גבר. אתם מבינות למה אני מתכוונת? זה כאילו, זה טאג של כוח נשי ואני כל הזמן מכניסה לכאן גברים, כי מן הסתם זה מתקשר. אז כאילו מה שאני אומרת זה, אם הבחור שלך אוסר עלייך להגשים את החלום שלך, או שהוא לא בעד מה שאת עושה, או אם את רוצה להשיג משהו ואז על הדרך את מוצאת מישהו שאת ממש מעוניינת בו וזה גורם לך לרצות להגשים את זה בעתיד, ויכול להיות שבעתיד לא תגשימי את זה, אז אל תסתנברי, כאילו אל תסתנברי מהאיש הזה, כי זה יכול להרוס לך, כן, וזה יכול גם להיגמר ברע. הבנתם למה אני מתכוונת. וגם עוד משהו שחשוב, זה אל תתאפרו יותר מדי. איפור זה לא מה שהופך אותך למהממת. טוב, זה כן, זה הופך אותך זה מדגיש את האיברים היפים בפנים שלך, וזה הופך אותך לטיפ-טיפה יותר נראה טוב, זאת אומרת זה מחמיא לך. אבל אני חושבת שאת יכולה להיראות יפה גם מבלי כל המסכה הזאת, ואת יכולה להרגיש טוב עם עצמך ולהיות מלאת כוח. כוח נשי, פשוט עם חיוך על הפנים, תחייכי והביטחון העצמי שלך יעלה, באמת שהוא יעלה. זה בעצם המפתח להרגיש טוב עם עצמך ולהרגיש מלאת כוח על, בוא נחשוב. פעם כשהייתי ילדה קטנה, אז הכוח על שממש רציתי זה היה להיעלם. זאת אומרת, להיות בכל מיני מקומות מבלי שאנשים ירגישו שאת שם, ואז את בעצם יודעת הכל, את רואה הכל. הייתה גם תקופה שרציתי לעוף, למרות שיש לי פחד גבהים, והייתה גם תקופה שרציתי לדעת מה אנשים חושבים. כן, זה מעניין. אבל אני חושבת שעכשיו שאני קצת יותר גדולה וקצת יותר
מציאותית. הייתי רוצה פשוט להיות גיבורת על, כאילו, הלו, לגיבורי על יש הכל. יש להם כוחות כזה, יש להם כזה, יש להם וואי, כאילו יש להם הכל. הייתי רוצה גם את הכוחות של, אתם יודעים, כזה פלאש, פלאש, ואז כזה מכות, כאילו אני זורקת מכת ברק, ומכת מים, ומכת אש, וכל הדברים האלה, כן. והם גם יודעים לעוף, והם גם יודעים להיעלם, והם גם יודעים לדעת מה אחרים חושבים, הם פשוט יודעים הכל. אז להיות גיבורת על, כאילו. או, אתם יודעים מה? יותר טוב, להיות וונדר וומן. כן. Yeah. איך הייתי משתמשת בו? זה די פשוט, פשוט להציל את העולם. לא, להציל את ישראל. לעזור לארץ שלי, למדינה שלי. להציל את האנשים הטובים מפני האנשים הרעים. אתם יודעים עד כמה אני בקטע של שהעולם הזה יהיה מושלם, שכולם יהיו בריאים, שיהיה שלום עולמי, שלא יהיו יותר מלחמות וכל השטויות האלה, כן? אז אם הייתי גיבורת על, הייתי בעצם נלחמת למען יקום יותר טוב, שאנשים שהם נזקקים לא יצטרכו יותר להיות נזקקים, ואנשים שהם חולים לא יהיו יותר חולים, כי להציל אנשים מתאונות וזה, וכן, אני בקטע של זה. זה פחות קשור לכוח נשי, אבל בגלל שאמרתי Wonder Woman, אז זה כן קשור לכוח נשי, כי Wonder Woman היא גיבורת על. סופרמן, כן. היא סופרמן בנקזה. What's up? מסקרה. ללא ספק, מסקרה. כשאני מורחת מסקרה על הריסים, אני מרגישה הרבה יותר יפה. אני מרגישה שאני נראה טוב. כי אתם יודעים למה, מסקרה זה מעריך את הריסים, זה מעבה אותם, זה מפריד. ביניהם זה עושה כאילו יש לך הרבה ריסים, תלוי. אם את תופסת את המסקרה הטובה והמתאימה, זה מה שזה יעשה. אני מאוד אוהבת מסקרה, זה מדגיש לי את העיניים, זה מגדיל אותם. זה עושה משהו... זה מחמיא, אני חושבת שזה... זה הופך כל אחת ל... ככה. מסקרה זה משהו שמתאים לכל אחת. ללא ספק. וכשאני פשוט מורחת מסקרה, אני מרגישה ממש נשית. אני חושבת שזה חשוב שיהיו בנות מלאות כוח כמודל לחיקוי, כי הן בעצם משפיעות על הנוער, על הבנות נוער. זה חשוב שיהיה מודל לחיקוי, כי הן בעצם ההשראה של הבנות. זה חשוב שהם ילמדו אותם, כי ברגע שבת מעריצה מישהי, היא רוצה להיות כמוה. אז זה חשוב שאותה אישה, הנערה, או whatever שהיא מעריצה, אז היא תהיה גם טובה והיא תחנך, כי זה מאוד משפיע על כל הצעירות שמסביב, וזה בעצם הופך אותן למה שהן. הן רוצות להיות כמו אותה מפורסמת. וואלה, פמיניזם זה חשוב. לא ברמה מוגזמת, לא צריך לעוף, אבל פמיניזם זה דבר חשוב. זה ככה גורם לאנשים להיות יותר חזקות, לא להיות חלשות, וזה כמו איך שאני מציגה את עצמי בסרטונים, איך שאני מראה לכם, איך שאני בעצם, אני מראה לכם את מי שאני בדיוק, ואני חושבת שעליתי עכשיו על משהו. כוח נשי, המודל החיקוי הזה שאני מנסה להראות לכם, זה בעצם גם איך שאני מעבירה אותו בסרטונים שלי. אני בעצם אומרת את האמת שלי, אני מעבירה ביקורת, אני עושה מה שבא לי, אני מתנהגת איך שאני עם כל אתם יודעים, עם כל הפרצופים האלה. אני לא מנסה לייפות את עצמי, להיראות יפה, או להיראות חמוד, או להיראות כזה, וואו, לא, אני נטו מיכל.
ומה שאני בעצם מנסה להעביר לכם מכל זה, זה שתהיו אתן, ואנשים יאהבו אתכם כמו שאתן. באותה מידה, אל תעשו דברים שאסור. אני לא אומרת עכשיו תהיו ילדות רעות, תהיו ילדות קשוחות, תהיו וואו, זה, כן. לא. בעצם מודל לחיקוי זה אחת שחושבת קדימה, מובילה אחרי האנשים, לא מפחדת מאף אחד, וזה חשוב שיהיו בנות כאלה, מלאות כוח, כדי להראות שהעולם שלנו כבר לא פרימיטיבי כמו פעם. שהעולם שלנו, וואלה, הוא התקדם, אנחנו כבר לא במאה אפס, אנחנו במאה ה-21, כאילו. אלוהים אדירים. הגיע הזמן קצת להתקדם, קצת הרבה להתקדם, ולהזכיר לעצמנו שמה שבנים יכולים לעשות, גם בנות יכולות לעשות. כן, אני חושבת שדמי לובטו זאת מישהי מעוררת השראה ברמות. ברגע שהיא התחילה לספר לקהל המעריצים שלה על כל הקטע של המכון גמילה ומה שהיא עשתה בעבר, והיא התחילה באמת נטו להגיד רק את האמת, והיא הייתה כנה איתם ובאמת סיפרה על מה שעובר עליה, זה דבר מאוד עוצמתי, וזה לא מובן מאליו שמישהי במצב שלה, עם הרמת פרסום שלה ועם ה... מוניטין שלה, תלך ותחשוף את כל זה. אני חושבת שזה דורש המון כוח, גם הדרך איך שהיא טיפלה בדברים, איך שהיא טיפלה בעצמה, איך שהיא באה ואמרה אני רוצה לעזור לאחרים, אני רוצה שאנשים ידעו על מה שאני עשיתי ועל מה שאני עברתי, כדי שהם ידעו שזה יכול להשתפר, יכול להיות להם יותר טוב, ואני רוצה באמת לעזור להם. טוב, אז זהו, זה כל הסרטון. אני מקווה שנהנתם. אני מתייגת כל מי שיש לה ערוץ ביוטיוב והיא רוצה גם להעביר לצופים שלה נקודת מחשבה אחרת. אני באמת חושבת שכל יוטיוברית חייבת לעשות את הסרטון הזה. זה סרטון שבאמת נוגע לכולנו, שחוץ מהיופי ומעבר לכל האיפור ולטיפוח ולאופנה, יש גם את מה שנקרא הנשיות הפנימית שלנו, ולא רק הנשיות החיצונית שלנו. אז אני באמת מתייגת את היוטיובריות למיניהן, וזהו, אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. אז ביי!